ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם. לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי, וייתם קדושים ללוהיכם. אני, אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי, אתכם מארץ מצרים, להיות לכם, לאלוהים, אני, אדוני אלוהיכם, אמת.